ברוכים הבאים לבונבוניירה מבית האחים פולנטה. שיהיה במברוק. מה הולך כאן? זה קיר חכם. פטנט של פולנטה. מה רצית, שנפזר לך אותם בכל הבית? מה זה? רציתם אי במטבח, לא? וואו וואו וואו! השתגעת. לפתוח חלון עם כל העשן של סטקיית האחים מלמטה. איזה אחים? פולנטה! מה זה? זו הכנה למרפסת! הלו? תתחדשו. כן, פולנטה. פולנטה. שוף. עכשיו בלוטו 24 מיליון שקלים, ובדאבל לוטו 48 מיליון שקלים. תנו למספרים לסדר לכם את החיים.